מנסה. שין סמך דלת. הרוח ההמוני והאצילי. בעברית רגילה, תלמידי חכמים ועמי הארץ. האינטליגנציה חושבת שיכולה היא להיפרד מן ההמון. שהיא לא צריכה את ההמון. שההמון אין לו מה לומר. מעמד המשכילים חושבים ככה. ההמון הוא ריק, נאור, שעשתי יותר בריאה ברוחה ומשוחררת מן ההמון, יותר אצילה במחשבתה. ההמון מושך אותה כלפי מטה, מקטין אותה, היא רוצה להיפטר ממנה. זוהי טעות יסודית, טעות שאינה מכרת את הצד הבריא שיש בהכרות הטבעיות. האינטליגנציה היא בונה מעל הטבעי. אז גם, אבל גם בטבעי יש צד טוב. הטבעי הישר, הטבעי שעוד לא התקלקל, או שלא התקלקל, בהרגשות הטבעיות. השכל הוא מעל הרגש, אבל גם ברגש יש דברים טובים. דרך ארץ קדמה לתורה. מורות התורה, מה זה דרך ארץ? מוסר טבעי, בינה טבעית. קדמה לתורה. אתה לא יכול לבנות את התורה בלי דרך הארץ. ילד הקטן, מאמר של הרב קוק במאמר הראייה, שכחתי את השם, על חינוך ילדים. מפי עוללים ויונקים יסד תעוז, להשבית אויים ומתנקל. מה? זה ספר, זה מאמר מיוחד על ילדים. מה? כן, כן. זה התמימות הילד, התום של הילדות. מה? כן, יש מאמר מיוחד. תום הילדות. על יסוד תום הילדות בונים את המדרגות היותר עליונות. דרשה בעת חנוכת בית התלמוד תורה ברחובות תיבנה ותיכונן, עמוד 229. התינוק שהונח כראוי, כמה קדושה בתום, כמה טהרה ומידות נעלות, ונמצא בנפש נקייה ואהובה הילדותית וכו' וכו'. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז למען צורך על השביט ואיום מתנקה. הרבה פריחות 230. אם כן, ברגשות, בקרות הטבעיות, ברגשות הטבעיות, בחושים הטבעיים, שלא נתתקנו עדיין, אבל גם לא נתקלקלו על ידי שום השפעה קולטורית.
בוודאי. יש גם השפעה קולטורית טובה. מה זה קולטורה? זה חינוך. יכול להיות חינוך טוב. יכול להיות חינוך רע. ברוך השם, עוד לא התקלקל. יכול להיות שהוא משביט, יכול להיות שהוא מרומם אותם, מעלה אותם. התורה לא חייבת להרוס את הדרך ארץ. התורה לא חייבת להרוס את המוסר הטבעי ואת הבינה הטבעית, הדרמה, לגדל אותם, לרומם אותם, עוד יותר ועוד יותר. לא חייב להיות. מה? כדרך העולם, לכאורה יש לו ביניים שבאמת החוכמה הורסת את התורה. כן, זה יכול להיות, אבל זה לא חייב. זה לא חייב, הדבר הזה. אם הכל בנוי כמו שצריך, לא צריך להיות מרד וחורבן וזה. יכול להיות מעבר רציף. בהתחלה תורת הקודש גר ג', אדם לומד הרבה דברים, נופלת לו יראת השם. אבל זה לא חייב. מה, עד עכשיו הוא לא הסביר, מהו הצד הבריא. עכשיו הוא יסביר, הצד הבריא של היושר, מצוי הוא באנשים הגסים, גסים. גסים לא במובן של... רע. פשוטים. זה הכוונה גסים. פשוטים. אנשים הפשוטים יותר ויותר. ממה שהוא מצוי, במלומדים, במוסרים, מלא מחשבה. דברים פשוטים, יסודיים, ראשוניים. זה נמצא יותר. ברוך השם. עמוד תף למד חט, שורה ראשונה, התוכן הישרני שבלב ההמון הוא הנעלה לפעמים מהמושגים היותר מתעצלים שבאו לידי כל התפלסופות ויקר דמם בעיניו. דברים פשוטים, יסודיים, נורמליים. נחזור על הראשונות. יותר מובהקים, אז גם במה יותר טוב ההמון? בדברים ישרים, פשוטים, יסודיים. במה יותר טובים המלומדים, יותר מובהקים הם המלומדים בדברים הפרטיים של המוסר. פרט זה, פלפול זה בגמרא, מה עושים במקרה כזה, שיש התנגשות בין זה לזה, וצריך לראורים פרטיים של מוסר, וחוקיו, מצוות ודקדוקיו. זה נכון. בזה ההמון לא מוצא ידיו ורגליו. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. יש לו סתירה, ההמון. לא יודע מה לעשות. אחד, המוני, שאל אותי הבוקר. אני בן 27, אמא שלי מוגבלת פיזית, ביד וברגל. פעם טיפלו בה, לא מטפלים בה, אני מטפל בה, אני גר איתה כל הזמן. פגשתי בחורה, רוצה להתחתן איתי, היא לא רוצה לגור בבית. וכל הבנות שפגשתי עד עכשיו לא רצו לגור איתי. מה לעשות? היא לא רוצה. אני מבין את הבחורה. אני מבין את הבחורה. הוא לא יודע מה לעשות. זה מסובך, המצב הזה. זה הוא מבולבל, הוא קרוע, הוא קרוע לרסיסים. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. בהתחלה אמרתי, אני לא יודע מה. אני אשאל את הרב דוד כהן. אחר כך אמרתי, מה, אני עצלן? תישאר עם אמא שלך. היא קודמת, אתה חייב לה, אתה חייב לכבד אותה גם אם אתה מפסיד.
גם אם אתה מחזר על הבטחים, גם אם אתה לא מתחתן. אתה חייב לה על פי תורה, אתה חייב לה על פי הכרת תודה. מה זה פה? היא גידלה אותך, עכשיו אתה זורק אותה? תגיד, אתה מטורף? נוסף לך. כתוב בשולחן ערוך, צריך להתחתן עם אישה עם לב טוב. אם היא לא רוצה לגור עם אמא שלך, אין לה לב טוב, אז אי אפשר להתחתן. זה כבר בירורים מסובכים. כבד את השם מעונך, מעונך, וההורים לא מעונך, אפילו לא חזר על הפתחים. זה, הוא לא יכול לדעת דברים כאלה. ולהכריע, זה קשה. זה הכרעה אכזרית. מאוד אכזרית, מאוד קשה. אבל מה נעשה? הוא יזרוק את אמו. גם אם אמו תגיד לו, לך. הוא לא ילך. לא יכול ללך. היה אחד בשואה, מי שעבד במפעלים של הנאצים, הוא לא נשלח למחנה השמדה. לא הוא ולא אשתו. או איתו. או אמו. תרשום שם. מי הוא ירשום? אמו או אשתו? שאל את אמו. מי אני רושם? תגידי למי לרשום. את גידלת אותי? כל מה שיש לי זה שלך. מה שתגידי לי אני עושה. אני עושה. הביא החומש. על כן יעזוב איש את אבי ואת אמו. ודבק באשתו. נוראים ואיומים. זה לא סותר מה שאמרתי. אז בגמרא יש בירורים מסובכים. אבל הדברים הפשוטים היסודיים זה אצל ההמון. הוא קשור לאמו. מכיר בת אחת. אני מתחתנת. בגיל 40. עד עכשיו הייתי עם אמי, אמי נפטרה, עכשיו אני מתחתן. איזה צדיקה. טוב, אני אפסיק לדבר, אני ארוס לכם את הארץ. הרב, תפילי את הרגל, אז למה זה לא סותר מבחינת האמא בסיפור בשואה? כי היא מוכלת? כי היא מתה. מישהו צריך למות. אין מה לעשות. צריך להחליט מי ימות, מי לא ימות. אבל פה זה לא שהיא מתה. פה אתה זורק אותה לכלבים. מי יטפל בה? זה לא אותה סוגיה. אבל בשביל למות זה יותר חמור מאשר לחיות ככה. אבל זה תלוי מה. ייסורים שאין להם קצבה וכדומה. יש כללים בהלכה. מי מצילים, מי לא מצילים, מסכת הוריות, דף י"ח. איי איי איי. אם כן, עצם הרגשת הזאת היא מצויה באנשים בריאים טבעיים שהם עם המון עם הארץ. בגמרא, היפה לימדני עם הארץ. היה משפט האח דניאל רופייזן, יהודי התנצל, נעשה כומר גדול, רצה לעלות לארץ חוק השבות, בטענה שהוא יהודי, כי יהודי שחטא ישראל. בית המשפט לא יודע מה לעשות עם זה, הבג"ץ לא יודע מה לעשות עם זה. דן ודן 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 ודן. בסוף אמרתי. צריך לשאול את האדם הסביר. אדם סביר ברחוב, מה אתה אומר? זה יהודי זה? מה יגיד לך? זה. נגמר. זה יכולתי מיד לשאול אם הוא יהיה. לא הצליח לצאת מהסוגיה. אף יאללה הוא יהודי, אבל מה זה? לא יודע זה, לא יודע זה. נגמר כל הנושא. האמון, האדם הסביר,
ולאו דווקא בהרגשת המוסר השורשית עולה והמון על אנשי הסגולה, גם בהרגשת האמונה. קודם דיבר מוסרי. מרגיש דברים מוסרי. כן, גם בגמרא. לפום חופה, שבשת. מרוב פלפול, הוא מסתבר. לא רק בהרגשת המוסר השורשית עולה והמון אנשי הסגולה, גם בהרגשת האמונה. שמימה האמונה יותר פנימית ועמוקה. בגדלות האלוקית, היופי, החושיות, לחוש את הדברים שבעולם אמיתיים, הכל אשר לחיים בדרך ישרה, בלתי מסוננת על ידי הצינורות. המלאים שחר אגמי נפש של הדת והחוכמה. שחר, תוסס, אגמים, אגמים של שחר. והנה, הוא יותר בריב את האור בהמון. הרגע שתיק. אבל תמיד אנחנו אומרים מהבוקר עד הערב, שהשכל מעל הרגש. נכון. נכון. אבל לפעמים יש דברים שהרגש תופס והתלב שכל תופס. בגמרא סוף ברכות, פרק ה', רבי יוחנן בן זכאי ביקש מרבי יוחנן בן עשה שיתפלל, יתפלל, נתרפא. שאלה אשתו, מה הוא גדול ממך? לא, אני גדול ממנו. אבל אין דומה לשר בפני מלך, והוא דומה לעבד בפני מלך. השר לפגש עם המלך, שר מזכירים, פגישות. העבד נכנס עם כוס קפה וזה. פעם מישהו אמר לי, אתה יכול לבקש טובה מהשר הזה? אז אני לא מכיר אותו. אתה מכיר מי שמכיר אותו? לא. תעשה, טוב. בדקתי תלמידי ישיבה. אחד אבא שלו, הוא הנהג של השר. תוך 10 דקות הבעיה נפתרה. יושב הידו, אמר השר, אני אומר, זה אבא בידו. עבד לפני המלך. אז, התפילה, עבודת השם שברגש. לפעמים בתפילה יש יותר חוכמה מבלימוד אותו. לפעמים, כל זה לפעמים. אני מביא את הסוגיה. הגמרא אומרת, תשעה וקטן, זה בסדר, אבל הוא קטן. מה זה משנה קטן, לא קטן? נשמה, נשמה זה לא קטן. אותה נשמה גדול, קטן, קטן. תשעה וספר תורה. אבל זה לא בן אדם, זה ספר תורה. בן אדם זה ספר תורה, נשמה זה ספר תורה. מה זה משנה נשמה או ספר תורה? תשעה ונר. כי הנשמה היא נר. נר השם נשמת אדם. אז מה זה משנה נשמה, מה זה משנה נר? תשעה ונר. בסוף אומרת הגמרא, הכי חמור. תשעה הנראים עשרה. מה זה? מה זה תשעה הנראים עשרה? פשוט. אדם הלך ברגל שעה בשלג, הגיע לתפילה, ויש רק תשעה. אשרי. אשרי! אתה מראה את זה למתמטיקאי, התקף לב. מה זה תשעה הנראים עשרה? כל זה לא נפסק. קטן זה נפסק. הרב אמר שפעם בכפר קטן ברוסיה. כן, קטן. כפר קטן ברוסיה שסך הכל הם תשעה. לא פה מניין מן הפעם ואיזה תקלה. זה לא יהיה מניין. אבל שם לא יהיה מניין אף פעם. זה תשעה שנראים עשר. זה רגשית, מה זה משנה? אנחנו עשר. שכינה שורה עשרה, אבל, הוא נראה לו, עשרה. טוב, אם כן,
אמנם לא יכול המון לשמור בעצמו את עיצומו וטהרתו, אינו יכול לקשר יפה את מושגיו, כשיש לו סתירות, הוא לא מצליח להדביק את הסתירות. הוא מתבלבל. גם אינו יודע איך לעמוד בקשרי המלחמה. סתירה, מחלוקת, איך לעמוד, איך לא ליפול. בית אשר הכרות והרגשות מתנגדות וסותרות זו את זו, נלחמות בנפשו בפנים או בעולם בחוץ. מה הוא יעשה? האדם הזה צריך אותו, האדם הזה צריך אותו. מה הוא יעשה? לזה צריך הוא לעזרת גדולי התושייה המיישרים לפניו את נתיבות עולמו. הוא לא יכול לפתור את זה. זה הגמרא, קושות, תירוצים. אבל, אתה בדרך עסקנו על התורה, אבל התורה באה אחרי דרך ארץ. אי אפשר דרך ארץ בלי תורה, אי אפשר תורה בלי דרך ארץ. אבל כשם שמשפיעים עליו עצה ותושייה, החכמים משפיעים על עם הארץ עצה ותושייה, כך הוא משפיע עליהם חיים בריאים. בצד המשותף, השאלה אם אפשר להיות תלמיד חכם עם הארץ. האם אפשר להיות המוני אצילי? ודאי. בצד המשותף שיציל הרוח עם ההמון הוא הכוח המקרה משני הצדדים על מעמדם היפה ומשמרם מכל ריקבון, מתנבדות, מוסרית וחומרית. כל אחד שומר על השני. הנבואה הבאה מהצינור האלוקי באה דווקא לשם אתר הזו של ייחוד הרוח ההמוני עם הרוח הצילי. הנביא הוא אדם הצילי המוני. הוא מדבר דברים מיליונים, נשגבים, מופלאים, אבל הוא המוני. הוא עם אנשים. המיוחד. לחידי סגולה. הביטויים ההמוניים. אומר דברים פשוטים, הנביא. אמנם זה בעברית יפה. זה לא אומר כלום. עכשיו אנחנו לא מבינים את העברית הזאת. אז הבינו את העברית הזאת. זה לא שלא הבינו כל מיני מילים שהוא אמר. כמו שרש"י מביא מילים בצרפתית, אף צרפתי לא מבין את המילים האלה. זה צרפתית מלפני, לא יודע, בזה 700 שנה. אבל אז כולם הבינו, ואחרי זה הוא לא היה מבין. אז הוא מדבר המוני. עם קבר הדבון, זה הרב הרי, בנים השחיתים. ומדבר דברים נשגבים. ציון במשפט תיפדה, ושבע בזדקה, ואתה חוצר מגזע ישעי. מתנגדים בו עם המחשבה האידיאלית של עשירי הרוח. הנביא הוא שניהם. רבי עקיבא, סתירה, אומרים התוספות. יבמות סמר ג' מי ייתן לי, ייתן לי זכוכם, ונשכהו כחמור. סתירה, אבל כתוב שבת קלה סבוע ראתה שהוא צנוע ומעולה. תירוץ, זה בגלל שתלמידי חכמים לא רצו לדבר עם עמי הארץ כי פחדו מירוק הניתז. אז היא הוכרח אצלו התנגדות. זה לא טוב. אבל יצאנו המעולה. כלומר, אתה רואה, יכול להיות עם הארץ כזה תקיף. אבל הוא צנוע. פעם חרדי אחד, שמעתי, דיבר ביוטיוב, שהייתי ילד קטן, מי שאימץ אותי, חילוני, יוסי שריד,
ונתן לי חינוך דתי. שלח אותי למוסדות דתיים. שלח אותי לכולל. מעניין. אז כנראה יש פה משהו. סנוע ועדין. חיבד אותו. רבי עקיבא, סנוע הוא מעולה. אז למה הוא כזה? אי הבנה. והיא הייתה לה הסתכלות מעמיקה, ראתה שמעבר לקליפה לפני הוא צנון. הדור הזה, אמר הדור, רע מבחוץ, טוב מבפנים, בשביל בר, תמיד גם דברים ידעו. האם המציאות צריכה להיות כך? האם המציאות צריכה להיות כך? האם אני תמיד חכם צריך להיות צריך להאמין? כן. גם אצילי, גם אמוני. הוא אומר, זה האידאל. החיי הנביאים. מיוחד ליחידי סגולה. שהוא גם גבוה גבוה, וגם עם החבר'ה. זה לא אומר שהוא סחבק, ומשחק איתם כדורסל. אבל הוא יודע לדבר בשפה שמבין. שהמון מבין. תסתכלו. יגרות הרב קוק. תלוי למי הוא כותב. אל אדם המוני, או אל הרב חלב, דברים נשגבים, או אל הפקיד של הברון. הוא אומר, תראה, בתורה יש דברים יותר קלים, יותר חמורים, דברים יותר חמורים, לא זזים, דברים יותר קלים, תלוי מסבים. הדברים החמורים קוראים להם מדאורייתא, הדברים יותר קלים קוראים להם מדרבנן. מסביר. גם הרב ציודה, מאמרים, אתה לא מבין אף מילה. בנתיבות ישראל, אז לא יודע מה הוא רוצה מהחיים, או בספר אור לנתיבתי. בשיחות הרב ציודה, מבינים כל מילה. יש שיחה אחת לחיילים, בכרך אמונה. או חיילים, מדבר אליהם, דברים פשוטים. מה הייתה הצניחה הכי גדולה בהיסטוריה? נורמנדיה. הר סיני. הר סיני. צנחנים, הוא שאל אותו. הר סיני, צנחנים. אז יהושע, איש אשר רוח בו, שיודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. אז הנביא, הוא אומר דברים עילאיים, בביטויים פשוטים. אז זה מה שהרב קוק אומר באורות התשובה, כדי להחזיר בתשובה את הדור, צריך לבטא את יסודות האמונה בשפה, לא זוכר. שגורה לכל, יש לו ביטוי, לא זאת, מה? פופולרית. כן, הוא לא בדיוק אומר פופולרית, הוא אומר. לנשמות השכיחות, נפשות השכיחות, שאנשים רגילים גם יבינו. אז לפעמים זה מזולזל, כי הוא לא מדבר במילים של שבת. דברים עמוקים, כן. גם וגם, גם בהסברה, גם בהרגשה, גם.
לא, יכול להיות. הביטויים ההמוניים פועלים על הרגשה. מה? בעיה. אז לא נגיד להסביע, נגיד להשפיע. אחר כך הוא אומר אנשי סגול, יחיד סגולה. יחידי סגולה, יחידי סגולה, אנשים אחרים או שהם למעלה או שהם למטה. מה? נכון. הוא לא אומר שזה המטר הירידה, אבל יכול להיות. כלומר, הנביא הוא מלשון ניב. בורא ניב שפתיים. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. כלומר, הנביא יש לו כישרון של ניב. הרב הזור הנבוכים, זה בא לו על ידי כוח הדמיון. שהוא כוח, יכול להיות בזוי ואסון, ויכול להיות כוח עליון. אז הנביא קולט דברים, ובעזרת כוח הדמיון הוא מצליח לומר את זה, את הדברים העליונים הנשגבים בצורה מובנת לכל. אז הוא צריך, מלבד הקדושה והטהרה וזה וזה, הוא צריך כוח הדמיון. הוא אומר שהדמיון, שהרוח הקודש חל על השכל ועל הדמיון. שכל זה להבין את הדברים של עצמם וכולו, ודמיון זה דרכי האמירה, הסברה, הרגשה. אפשר לומר לדרך הזה? מה? אפשר לומר שזה נאמר חכם עדיף מנביא? אפשר לומר ש... מבחינה הזאת חכם עדיף מנביא? למה? חכם הוא זה שקולט את לא, הנביא כולל דברים עליונים, כמו שהוא אומר פה, מחשבה אידיאלית של השירי הרוח. יחד עם זה, הוא יודע לבטא את זה בצורה המונית. הוא יודע לומר דברים עליונים במילים פשוטות, הנביא. אחרת לא יבינו מה שהוא מדבר. לא, לא חייב להיות. לא חייב להיות, אלא הוא חייב לומר את הדברים בצורה מובנת. מתי דיברתי על זה? היום בצהריים נקרא דיברתי על זה. שצריך להסביר לכל אחד לפי עולמו וכל דבר. על השכל, על הרגש, על הדמיון, על מה שאתה רוצה. אבל פה זאת לא ההדגשה. ההדגשה זה רוח המוני ורוח עציב. הוא צריך שניהם. הוא מאחד שניהם. כי, כמו שאומר ברות התשובה, צריך לומר דברים עליונים, וכדי להחזיר את הדור בתשובה, צריך לומר דברים עליונים בשפה מובנת לנפשות השכיחות. כלומר, לומר דברים עליונים במילים עליונות זה לא קשה, רק לא מבינים מה שהוא רוצה בחיים. לומר דברים שטחיים במילים שטחיות זה גם לא מועיל כלום. כולם יודעים דברים שטחיים. כל החוכמה זה לומר דברים עליונים במילים מובנות. זה כישרון גדול מאוד. גם במדעים זה ככה, גם בכל מיני מקצועות זה ככה. יש גויים אמרו דברים עליונים בצורה מובנת, ויש אמרו בצורה אף אחד לא הבין כלום, מה הוא רוצה, רק יחידים הבין. אבל המון לא הבין מה הוא רוצה, מה הוא רוצה. אבל זה
תוצאה מעיקר הפרק, שיש העשרה הדדית בין ההמון והאינטליגנציה. זה קשור לפסקה הקודמת, עומס השדרות הנמוכות ועליונות. בסדר, הפסקה הקודמת היא מדברת על החיבור הפנימי, המהותי, הנשמתי בין העולמים. פה הוא מדבר על התרגום היומיומי. לכן, מבחינת הסדר הלוגי, קודם צריך לדבר על העיקרון, ואחר כך על התוצאה. יש מקבצים, קודם הוא דיבר על התופעה המופלאה הזאת, ואחר הוא אומר שהתופעה הזאת היא לא איזה תרגיל, איזה אסטרטגיה, היא נובעת משורשים עמוקים מאוד. זה בסוף הפסקה הקודמת, לא רק עם עמי הארץ שבאנו, עם ההמון הרחב אנו מתייחדים, זה כבר עובדה מוחשת וכו' וכו', אפילו עם אבני השדה וחיית השדה. זה החטיבת דצחם. וזה היה פסקה שין סמך א', חטיבת דצחם. טוב, אנחנו מבינים, צריך להתרגל ולומר דברים עמוקים בשפה מובנת. לומר דברים עמוקים לא מובנים זה לא מועיל, לומר דברים שטחיים מובנים זה גם לא מועיל. דברים עמוקים בשפה מובנת. זה צריך לימוד גדול. נתחיל בכל זאת טיפה את זה. רוח החיים והרצון. שוב אנחנו חוזרים לנושא שלנו, שהוא החיות העולמית. כלומר, רוח החיים הממלא את כל היקום. אחדות ההוויה מתגברת בתוכן ההכרה האידיאלית כל מה שהיא מתעלה. רואה איש הרוח את החיים ממלוא היקום, רואה את הכוח העטוב בכל אשר ישב ממנו חיים לנפשו, ובכל אשר כל החיים חיים ישב. אחדות ההוויה מתגברת בתוכן ההכרה האידיאלית כל מה שהיא מתעלה. מזה היא ההכרה האידיאלית. ככל שההכרה האידיאלית מתעלה, יותר אדם רואה את אחדות ההוויה, יותר שהוא לומד בצורה עמוקה, אידיאלית, מחשבות, עליונות, נשגבות. אז רואה איש הרוח את החיים ממלוא היקום, כוח החיים האחד, שממלא את כל ההוויה, רואה את הכוח העטוף, בכל אשר ישב ממנו חיים לנפשו, עטוף על ידי הדומם, צומח, חיים, מדבר, הכל עוטף, ובכל אשר כל החיים, חיים ישב. כוח חיים אחד. זה מה שנקרא בכותרת פה, רוח החיים. מה זה הרצון? נראה עוד מעט. אף על פי שהיה אפשר לנקד אחרת. כי אצל הרב ז"ל לא תמיד מבחינים בכתב יד בין נקודה לבין פסיק.
אחדות ההוויה מתגברת בתוכן הכרה אידיאלית. נקודה. כל מה שהיא מתעלה, או אישה רואה את החיים אם לא היו קומו. אין הבדל גדול. זה אותו תוכן. מה? כמו פה, בשביל הכבשים. צריך להסתכל בסוף, יש הצעות לתיקונים. לא משנה. האם אחדות ההוויה מתגברת ככל שהיא מתעלה? או ככל שהיא מתעלה, רואים את החיים אם לא היו קום. לא, טוב. לכם הכבוסים. מה? החיים כמוסים הם ביסוד ההזנה. כלומר, יש כוח חיים בבננה, בטפוס. הם יסודות ההזנה. מה זה כוח חיים? זה סתם צמח. אבל הצמח הזה הוא מסוגל לתת חיים. לצמחים, לבעלי חיים, לאדם. יוצאים על ידי הצמיחה והגידול. של הצמחים, כוחות החיים, שהם במעמקי האדמה, הצמח שואב משם וגדל. מחזור הטבע. באים בתור מזון. ומתוך כך מתאחדים עם בשר האדם ורוחו. זה נהפך, התפוז, חלק מבשר האדם וגם מרוח האדם, כי רוח האדם עומד על הבשר, מתגלה בהם התכונה הרוחנית, איזוז החיים, החופש לאור. כלומר, כוח החיים שבאדמה לא רואים אותו, הוא כבוי, הוא מסכן, הוא חשוב. אבל כשהוא מתגלה באדם, הנה, היה שם כוח חיים, איזוז חיים, רוח חיים, משם יונק האדם חיים. מי יאמר לנו שיש פירוי? מי יאמין להרגל ולדמיון הצער? הדמיון להרגל, דמיון צער, אומר שיש שתי עולמות. יש הדומה והצומח ויש האדם, ולא קרב זה איזה כל הלילה. לא נכון. זה כוח חיים אחד. שאין עילוי הנשמה, עילוי הכל. ניצוצות החיים שבתוך הצומח הם מתגלים על ידי זה שהם נספגים בתוך האדם. בעיקר דיברתי על זה בצהריים. מי יבעל מפני מרחבי מקום? מפני קטלים חוצצי. לא צריך כזה קטנו. הכל כוח חיים אחד. הנף, הנף חיים, דחיפת חיים, עוז חיים. הנף חיים זה ביטוי של הפילוסוף ברקסון. שהרב קוק בסוף אומר, הוא אמר כמה דברים נכונים. טוב. אחר כך הוא מתחיל נושא יותר
מורכב. טוב. כן. אור חיים, זרימת חיים, עוז חיים, כוח של חיים שדוחף, דוחף את הכל. אותו כוח חיים, בכל היקום, בכל ההוויה. שין סמך בה. מי זה אינטליגנציה? אינטליגנציה זה המשכיל. אצלנו זה תלמידי חכמים. אצל הגויים, משכילים. אנשים חכמים, משכילים. לא, לעומת ההמון הפשוט. בסופו של דבר אמר שצריך ללמוד.